כן, מה השאלה? התחלתי לקרוא את הספר להיות אלוהים. אוקיי. וכמה עמודים במבוא, והבנתי פחות או יותר את מה מדבר הספר, כי זה הרי משהו שכתוב במבוא. אוקיי. ומבחינתי, כל עוד אני לא חווה את זה, אז מבחינתי זה תיאוריה. בוא נתקדם בשאלה. עכשיו, זה נראה לי מאוד יפה וקסום, אבל מה שכן, מבחינת הראייה שלי את המציאות, זה נחשב מבחינתי כל עוד אני לא חווה את זה כסקירה מאוד גדולה. זה הבנו, אז מה השאלה? כסקירה מאחר, ומדובר שם על שאתה חווה את עצמך ואת המציאות כדברים בלתי נפרדים. כאילו, אתה אומר במבוא, המציאות זה, אתה זה לא אתה, הגוף שלך, זה לא רק המציאות. אוקיי. ואז כאילו אתה מרגיש משוחרר, אתה מרגיש לא חסר, ככל השאלה. עכשיו, מה שאני חשבתי גם אחרי זה, קראתי כמה עמודים, סגר לי את הספר, הלכתי לעניינים שלי, ואז חשבתי לעצמי בראש, אוקיי, אבל זה מתנגש לי עם דברים בסיסיים, כמו למשל, אני הולך להסתפר ומשקיע בגוף שלי, אני הולך, כל מקום שאני מסתכל על המראה אני רואה את הגוף שלי. אז מה השאלה? אני מתקלח וזה צריך להתאמץ להתקלח. מה השאלה? מה השאלה? כל הזמן, כל היום, אנשים, אני משקיע את הזמן בגוף הזה. נכון. אני משקיע את הזמן, וזה נראה לי כאילו להתאמץ. אז מה אתה שואל? ובסוף הגוף מת. אז מה אתה שואל? מה השאלה? איך זה מסתדר? אם בכל מקום שאני רואה מראה, אני רואה את הגוף שלי, ואני כאילו דבוק לגוף. אז אני אסביר, אז תתן לי להסביר. אני דבוק לגוף כל מקום. אז תתן לי להסביר. אז תתן לי להסביר. מה שכתוב שם בספר, או מה שהוא אומר שכתוב בספר, כתוב שאם כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא מתכוון לגוף, אז הוא בעצם חווה חוויה של צמצום. כי אז אם אתה זה הגוף שלך, ואני אפילו ארחיב את זה יותר, אם אתה זה רק מי שאתה חושב שאתה כרגע, אז אתה בעצם מוגבל למה שאתה, ולא מעבר לכך. ולכן בן אדם תמיד חווה חיסרון. כי אם כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא מתכוון לזה וזהו, אז הוא חווה סוג של חיסרון. אבל מה שכתוב שם, ותכף נסביר אחר כך את השאלה שלך, אבל מה שכתוב שם, זה שאם בן אדם כשהוא אומר אני, הוא חווה את השלם, אז הוא לא חווה חיסרון. זה עד כאן הגיוני, ברור. עכשיו, מה שהוא טוען, הוא אומר שביום יום, בחוויה היומיומית שלו, הוא חווה אחרת. ביום יום שהוא מסתכל במראה, הוא אומר, זה אני, עכשיו אני רוצה לאכול, ואם אני רעב, אני הולך לאכול, אם הוא רעב, אני לא הולך לאכול. אז כאילו יש פה חוויה שמתנגשת, כי מצד אחד אומרים לך, תחשוב שאתה זה הכל, מצד שני אתה אומר, אבל אם אני זה הכל, למה כשהיא רעבה אני לא אוכל? ולמה כל מקום שאני רואה, אני רואה את הגוף הזה כל מקום? כן, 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 זאת השאלה. למה אני לא רואה דווקא את הגוף הזה? זה, הבנו את השאלה שלו. כאילו אני מרגיש, קבול הגוף, כי כל מקום אני רואה את הגוף הזה. לא, אז תראה, זה שאתה רואה את הגוף הזה, זה רואה כזאת, תקשיב, זה שאתה רואה את הגוף הזה, זה לא בעיה. זה טוב שאתה רואה את הגוף הזה. השאלה היא איך אתה מתייחס אליו. השאלה היא איך, אני אסביר לך את זה עוד פעם. תקשיב. אתם הבנתם את השאלה שלו? איך אפשר לא להזדהות עם גוף, אתה כל הזמן איתו, כל הזמן... כן, לא, אני לא אמרתי לך לא להזדהות איתו. לא, אתה תקוע איתו, אבל אתה לא חייב להזדהות רק איתו. אני אסביר לך מה אני מתכוון. זה כמו נגיד בן אדם נמצא בתוך חלום של עצמו. עכשיו, כשאתה בחלום, אם אתה מסתכל במראה, אתה רואה את עצמך, נכון? אבל אם אתה מסתכל על קיר, אתה אומר, זה לא אני, אבל מצד האמת, הכל זה אתה. זה אנחנו מסכימים על זה, נכון? עכשיו, אבל אם אתה יודע שאתה בתוך חוויה של חלום, אם אתה יודע שאתה בתוך חלום, אז החוויה, כשאתה רואה קיר, אתה חווה את זה אחרת. אני לא אומר שביום יום, אם אני אעשה ככה, אתה לא מרגיש. אתה לא מרגיש כמו שאם אני אעשה ככה ברגל שלך, נכון? זה ברור. אבל אף על פי כן, אם אתה יודע שאתה בתוך חלום של עצמך, אם אתה משוכנע בזה ב-100%, אז זה לא אומר שאתה תתחיל להרגיש כשיפגעו בקיר. אם עכשיו מישהו יצבוד איזה סיני, אתה לא תדע שצבדו אותו. אבל בחוויה שלך אתה לא תהיה מנותק מזה לגמרי. זה שתי פרספקטיבות. אני לא אומר לך שאתה צריך עכשיו לדעת מה היא חושבת. זה חלום? אני בחלום עכשיו? אתה בחלום של יש אחד למעלה שישן חולם את כולנו. אבל אם קודם כל, למה אני תמיד רואה את עצמי במראה? תמיד אני... לא, עוד פעם, אני מסביר. יש תודעה אחת, תודעה אחת, שהיא כאילו מפוצלת, יש ישות אחת, הוויה אחת, שהיא מפוצלת, וחלום זה רק דימוי. שהיא מפוצלת לאין סוף ישויות. זה
ואחת מה? לגוש, דימוי. כן, מצומצמת, כן, דימוי. והיא מצומצמת לאין סוף ישויות, ואתה אחת מהישויות האלה. עכשיו, כשאתה מסתכל במראה, אתה רואה את אחד מהחלקים של עצמך כאלוהים. עכשיו, השאלה היא איך... נכון, אני לא אומר, לא כאילו, באמת. עכשיו, השאלה היא, זה איך אתה חווה את זה, מה אתה מבין ואיך אתה חווה את זה. אני אתן לך דוגמה, נגיד שהוא מקלל אותך, נניח. עכשיו, השאלה היא, מה אתה חווה? האם בן אדם חווה, זה השכן שלי קילל אותי, או שהוא חווה, זה אני, פיצלתי את עצמי לאינסוף חלקים, ועכשיו החלק הזה, אני עושה שהוא יקלל את החלק הזה, ואני גם עושה שאחת, ואני אחת מהתודעות בתוך החלום של עצמי. אוקיי, אבל מה ההוכחה לזה? זה שאלה אחרת. זה שאלה אחרת, נכון. זה, אם מי שמבין שזה אחד, אז ממילא הוא גם מבין שהכל זה ביטויים של אחד. אם בן אדם משוכנע שזה אחד, אז ממילא זה אומר, כי אם תהיה בטוח שזה אחד, אז ממילא זה אומר ששנינו זה אחד. אז בדימוי אנחנו אומרים שזה חלום. רגע, רגע, אבל לפני כן, אבל הבנתם מה הוא שאל? הוא שאל ביום יום, הוא נמצא בחוויה שונה מהחוויה, כי שם כתוב, שאם אתה אומר אני, אתה מתכוון רק לזה, אז יש לך רק את מה שיש לך. ואין לך את מה שאין לך, אבל אם שאתה אומר אני, אתה מתכוון לכל זה. עכשיו סתכלו, אני לדוגמה, מצד אחד לא רוצה למות. עכשיו, מי לא רוצה למות? זה לא רוצה למות, כי זה יכול למות. אבל מהצד שאני זה כל זה, אני לא מפחד למות, לא יכול למות. אני זה כל אמר. אתה לא חווה, לא, לא. אני לא חווה את הפחד לא לחוות למות. רגע, שנייה, אני רוצה להסביר על זה. אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, עכשיו מישהו מכוון לך אקדח. אתה אומר, לא רוצה למות, נכון? כי אתה מפחד שזה יפסיק לעבוד, נכון? אבל אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לכל זה. נגיד, תחשוב שאתה קם בבוקר, אתה אומר אני, אתה מתכוון לכל מה שקיים. נגיד שאתה מתכוון, נניח שהיית מתכוון. בוא נניח שאתה צודק, אבל אני לא חווה, אם אני אקרה... רגע, אני לא אמרתי שאתה חווה, רגע, שנייה, תיקח את הקו חשיבה. אם כשאתה אומר אני בבוקר, אתה מתכוון לכל זה, לכל האינסוף. מישהו אומר לך, אני עכשיו רוצה לחסל ג'וק, אכפת לך? לא. אז אם הוא רוצה לחסל אותך, הוא לחסל ג'וק. יש, אתה אומר לו, יש טריליון כמוני, מה אכפת לי? אתה לא קורא לי שום דבר, אני נשאר כאן גם אחר כך. אני אומר סובה, לא, לא, מי זה אני? אני נשאר, זה אני גם אפעיל אותו, אני גם אפעיל את המושיא יורד. אבל השאלה... רגע, השאלה היא מי אתה מזדהה. עכשיו, אני לדוגמה, עכשיו, כשאני אומר אני, השאלה גם למי אני מתכוון, כן? השאלה גירי, מה אתה חושב? השאלה למי אתה מתכוון שאתה אומר אתה? לאליעד, להוויה, למי? עכשיו, אתה, יש לך שני אני. יש לך את האני הזה, ויש לך את האני הזה. עכשיו, יש ביניהם הפרדה. מבין? אבל אם אתה מודע אליהם, אז יש לך גם אחדות וגם צמצום. כי מהצד שהכל אחד, אז הכל אחד, ומהצד שני יש גם צמצום, שניהם קיימים. אבל רק שנייה, אתה, יש לך חוויה של צמצום אחד. אתה כאילו, בוא נגיד, באין סוף, כאילו, בחוויה של האחדות, אתה הכל. אבל כאילו, החוויה של האחדות הצטמצמה... אתה תיקח הכל עד שם שום דבר מבלבל. הצטמצמה אליך, בוא נקרא לזה לכלי שלך, לצורה שלך, שרק את זה אתה חווה. מה זאת אומרת? לא, את זה אתה חווה יותר. אתה חווה את עצמך בלבד. את זה אתה חווה יותר מאשר דברים אחרים. זה לא בלבד, זה יותר מדברים אחרים, אבל זה לא בלבד. אה, בסדר. לא. הדיוק, לא, כי אם באמת לא היית חווה שזה קיים, גם אז היית רק אחד קיים, ואז היית הכל. אז כן, נכון. אם לא היית, אם היית אומר, אני חווה רק את עצמי, לא חווה את שאר הדברים, אז אתה הכל. זאת אומרת, אני... רגע, זה נכון? זה נכון, אתה הכל. אתה חווה עוד. אם אני אלך עד, אז אני הכל, ואז אני גם יודע שזה נשאר, זה אני. נכון, ואז אתה עוד פעם בא... התודעה שלך חובה את זה יותר, ואת זה פחות, ואת זה פחות, ואת זה פחות, ואת זה פחות. כן, את זה כאילו אני קורא חיצוני. אם נגיד יצוותו אותך ביד, יחב לך. יצוותו אותך, נגיד, פה יחב לך יותר, יצוותו אותך פה יחב לך יותר, יצוותו אותך פה יחב לך יותר. למה? זאת אומרת, אפילו בגוף שלך, יש חלקים שאכפת לך מהם יותר. נכון, זה הכל לפי כמו שהגוף צריך לוקח. אני בא להגיד שאפילו בגוף, שזה האחד, אבל גם בו יש עוצמות. עכשיו, גם אותו, אם יצוותו אותו, אתה תרגיש את זה, את כאילו זה יפריע לך. נכון, יותר משהו אתה עושה. נכון, אתה מבין, זה הכל בעוצמה מסוימת. זה כאילו מהעוצמה... נכון. עם היחס שלי. עכשיו, אבל בן אדם מזדהה רק עם משהו, הוא אומר, אני רק עם משהו הוא מכיר. רק עם זה יכול לסתם. נכון, אני אתן לך דוגמה, אני אסביר עוד פעם, נגיד שמשהו חסר לך. מה חסר לך לדוגמה? נגיד אהבה, נגיד. אהבה, נגיד אהבה. אוקיי, מה זה אומר חסר אהבה? מה זה חסר אהבה? זה בעצם אני לא אוהב את עצמי מספיק.
כן, בסדר. לא, בסדר, בסדר. למה בן אדם לא אוהב את עצמו מספיק? הוא אומר, אני לא מספיק מוצלח, נגיד, נכון? ומה אתה לא מוצלח, נגיד? ומה אתה לא זה? תמצא משהו. ומה אני לא מוצלח? לא חסר, נכון? מה? לא, בוא נגיד אני לא מוצלח. ומה יכולת להיות טוב יותר, לדעתך? בוא נגיד לעשות יותר כסף, סתם דוגמה. בוא ניקח את הדוגמה של הכסף. אני מאמין בזה, בסדר. בסדר, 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 בסדר. אתה מאמין בזה קצת, אתה יודע, גם בדרגות, יש דרגות של אמונה, אתה מסתכל. אם לא היית מאמין בזה בכלל, לא היית בכלל הולך לעבוד מלכתחילה. אה, בסדר, אתה מאמין בזה חלקי, עכשיו תסתכל. נגיד שעכשיו אין לך כסף, והוא יש לו 100 מיליון יותר ממך. יותר כפול. עכשיו, אתה מקנה בו, נכון? עכשיו, אם נגיד לכולם יש ולך אין, אתה חושב שאתה פחות, נכון? עד תקופה מסוימת. לא, בעיקרון, בעיקרון. בעיקרון, עכשיו, למה דווקא על כסף? הכל יכול להיות, הכל יכול להיות. הוא יותר חכם ממני, הוא יותר... הוא יותר יפה, יותר מוכשר, הוא יותר מוצלח, יש לו... עכשיו, תסתכל, עכשיו תסתכל. מהצד שאתה, זה רק מי שאתה, כשאימא שלך אמרה לך, אתה רואה, זה אתה, זה הוא. זה שלך, זה שלו. אז מהחוויה שאומרים לך, זה שלך, זה שלו, אתה חווה צמצום. אתה אומר, רגע, זה לא שלי. אני חסר לי, יש לי חיסרון. אבל... אבל מה שאני מנסה להסביר לך זה שתצא מהצמצום. לא, אני היום... שתבין שהכסף שלו הוא אמור, בחוויה שלך, הוא אמור להיות שלך. בחוויה שלך. בחוויה שלך גם השמש בטאבו זה רשום לשמך. אז אני רואה את זה אחר. אני רואה את זה שזה לא משנה, אני מושלם. לא יש כסף, יש את שלי. כאילו, אני מושלם ממה שאני בכלל. כן, זה לא משנה עכשיו, אם לא יש או לא אין. לא, זה בסדר. כאילו, טוב לי וטוב לא, זה לא משנה. תקשיב, תקשיב, זה כאילו מוביל לאותו דבר. זה כאילו מוביל לאותו רעיון. אבל כדי שמה ששלך יהיה מושלם, זה, תראה, כשאתה אומר, נגיד לדוגמה, נגיד אתה גובה מסוים. איזה גובה? 1.74 מטר. נגיד, כשאתה נגיד אומר שאתה 1.75 מטר, מה אתה בעצם אומר? שאתה לא 1.80 מטר, ולא 1.60 מטר. עכשיו, אתה יכול להגיד, זה מושלם להיות 1.75 מטר. אבל ההגדרה, אני 1.75 מטר, זה בעצם אומר, אני לא משהו אחר. נכון. אז אתה יכול עד מחר להגיד שזה מושלם, אבל כשאתה אומר את זה, אתה בעצם אומר, אני לא משהו אחר. כשאתה אומר, יש לי X כסף, אתה בעצם אומר, אין לי אחר. נכון. כשאתה אומר, אני גר פה, אתה בעצם אומר, אני לא גר שם. נכון. אתה יכול להגיד זה מושלם, אבל אתה עדיין בחוויה לא גר שם, אתה גר רק פה. נכון. אבל אם אתה חווה שאתה אלוהים, גם אלוהים, אז יש לך גם אחדות וגם נפרדות, גם פרספקטיבה שאתה נמצא בכל מקום כל הזמן, וגם פרספקטיבה שאתה נמצא פה. כן, אבל כשאני מגיע לאחדות, אני מגיע שכאילו אני לא קיים. נכון. אין כלום. מה זה אני לא קיים? אתה לא קיים. יש אין. הצמצום שלך לא קיים. כן. אין, לא, אני גם לא יכול לחשוב על כל הדברים ביחד. אני גם לא רואה את כל הדברים ביחד. בסדר. אני לא חווה את כל הדברים ביחד. אני חווה. אני חווה אין, ומה שצריכתי להבין, שהאין הזה זה הכל. השאלה היא, האם אתה מסוגל להזדהות איתו? זאת השאלה. כן. תראה, כשאתה אומר את המילה אני, למה אתה מתכוון? אין לי מושג. חיפשתי אותו הרבה פעמים. בסדר, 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 בסדר. אתה אומר, חיפשתי אותו, את מי חיפשת? מי חיפש אותו? חיפשתי את עצמי.